כבר הישג גדול, שתדעו את זה, אני סך הכל הרבה שנים, ואני פעם שנייה סך הכל טוב. אולי לפני הרבה שנים זה היה פתוח, אבל בשנים האחרונות זה סגור, ורק באישור מיוחד צריכים לעלות. תראי, גם עכשיו אנחנו רק עד 50, אין לך ענק לתנייה לעזרים. המיוחדים נשארים מאחורה, באמת יש פה תצפית יפהפייה. אז ההר הזה, נבי סמואל, זה מורשת של רט"ג מ-1998. מקום גבוה מאוד, 885 מטר בערך הים. ככה יש לנו פה, אם נסתכל קצת, נעשה איזה סריקה קטנה, שכונת רמות. השם רמה זה בגלל היישוב של שמואל, רמתיים, כן? זה בגלל זה שכונה אחת הגדולות בירושלים, וזה קרוב ל-60,000, כן? רמה, הנה, כן, זה שכונת רמות, מולנו. הווילות, כן, הווילות זה 0.6, זה אחד הפינות, וכל השאר יורדים למטה. למרות שרמה היא שם. כן, אבל השכונה, רמות, זה קוראים לו רמה, בגלל כן, אין לנו את זה, זמן יש לנו גם, כמו שזה נשאר, אנחנו חוזרים, אז נעשה קצת סדר, יהיה נחמד, ונראה, נהנה מה... כמה דברים חשובים, אז באמת אנחנו מסתכלים לכיוון מזרח, דרום, דרום, נכון? דווקא דרום. אפשר לשים לב שאחד הנחלים הגדולים בירושלים זה איזה נחל? נחל סורק. באמת נחל סורק חותך ממש, אתם רואים את הגשר שעולה לירושלים? אם תשימו לב, בקו ישר מתחת להר המנוחות, מתחת להר המנוחות יש כביש, זה כביש אחד. אתם שמים לב? מישהו רואה? כן. אוקיי, זה הר המנוחות, זה מאוד בולט. מספרים שם, אגב, בהר המנוחות, שאמרו שישלמו מיסים על הקברים, אז אמרו, מה יהיה מי שגר בקומתיים? קוברים אותו בקומתיים, אמרו שהוא ישלם ועד בוועד. כן, זה כבר גם משהו שהולך ומתרחב, אבל מה שרציתי להגיד, שאם תשימו לב, גם לפי הכיוונים, אנחנו מסתכלים לכיוון קרוב, נחל סורק חותך אותו ככה, חותך אותו לכיוון מזרח, וזה נחל הכי מאוד מאוד גדול. חותך לכיוון מערב. לכיוון מערב, חותך אותו ויורד למטה. משהו מאוד מיוחד, מי שלא יודע, בטח הרבה יודעים, אבל משהו מאוד מיוחד על נחל סורק, שעושים ממנו מיליונים. יודעים את זה? מיליונים. בעצם כל הנושא של המים בירושלים, המים בעצם השפכים של כל אזור, ובירושלים זה הגיחון, הם בעצם לוקחים את המים, מזרימים אותו לאגף, למקום שמתארים אותו, והופכים אותו למים. וקק"ל בנו יותר מ-200 אגמים, שזה אגמים של מים מטוהרים של הגיחון. הם הגיעו למצב שהמים כל כך נקיים, שמשקים איתם חקלאות, אמנם לא כל סוגי החקלאות, אבל בהחלט משקים עצים, יש סוגי חקלאות שיש בעיה עם זה ולא מסכימים, אבל עדיין המים, הצבע שלהם הם קצת עכורים, אבל הם ראויים כמעט לשתייה. אם הם יעברו עוד תהליך, זה עובר תהליך ראשוני ושניוני, אבל אם זה יעבור עוד תהליך, זה כבר יהיה ראוי לשתייה. אבל כמובן שזה נעצר באיזשהו אופן, מייצרים בתהליך הזה גם גז, וזה נמצא בנחל סורק ליד הרכבת, אגב, המקום שמתארים את המים. אז זה גם חשוב לדעת, זה הסוף שלו, מישהו יודע איפה יוצא הנחל? ליד יסודות. יפה, אוקיי, נכון, נכון, בית שמש, אזור יסודות, איפה הוא נשפך? פלמחים. אגב, זו הסיבה שפלמחים זה אחד המקומות המשוילים, גם מבחינת ילדים. חוף הים, הנחל שנשפך, וכל המערכת האקולוגית היפה. זה מאוד חשוב לדעת עוד כמה דברים. תראו, כשאנחנו נמצאים פה, אנחנו בעצם נמצאים במקום היסטורי לחלוטין. אני לא הולך עכשיו לתקופה של שמואל הנביא, אבל נדבר בתמצות וככה ננסה לסגור פינות. אנחנו נבין שמישהו יודע באיזה שנה כבשנו את המקום? 67. גם כללי, אני נותן מסגרת. 67. 67, ומה קרה ב-48? ניסינו, זאת אומרת, ב-48 זה לא היה שלנו, אבל כאשר הגענו למצב של יאללה להיכנס ולקבל עוד דרכים לירושלים ולנסות לתפוס פינה כל כך גבוהה ושולטת, זה היה ניסיון שאנחנו נדבר עליו מה קרה שם. זה קשור לחיים בוזנסקי וחטיבת הראל, קריית ענבים, וזה התחיל
מפה הם עלו. אם נסתכל לכיוון מזרח, מאחורי הר שמואל, הר שמואל, עוד פעם, אני... כשאני אומר מזרח זה מערב. השמש עולה, היא לא זורחת. כשאני אומר מזרח זה שוב. אם תסתכלו, הר שמואל זה יישוב קטן שלפני איזה 15 שנים אריה דרעי ככה. זה קשור לאריה דרעי. איפה הוא? לא, לא, עזוב את הכלא. איפה היישוב? הנה, היישוב התחום. זה יישוב בפני עצמו. זה יישוב שהוא בעצם שייך למועצה אזורית גבעת זאב, וזה יישוב שפתחו אותו להתיישבות לפני 15 שנה, כן, הר שמואל. נתנו את השטחים הראשונים, אריה דרעי אפשר את זה. זה של המנהל, ואנשים ככה התחילו, המשפחות הראשונות שהחלטו לגור שם, הם קיבלו אבנים על הראש והם חיו בלי חשמל, חברת החשמל לא הסכימו לשים להם חשמל. לא הסכימו לתת להם חשמל. זה חוויה בפני עצמה לדבר עם האנשים שם. הראשונים שהם קנו קרקעות, הראשונים שהחליטו לגור שם, הם היו צריכים לחשוב, אוקיי, אני הולך לגור לבד בחור עכשיו, לקחת את הסיכון. הראשון שבאמת יצא את זה, זה הרב של היישוב. ועד היום הוא מספר שהוא היה מסתובב עם טרנינג והוא כבר לא מרשה לעצמו כי כבר יש שם 300 אנשים ומגרש עולה 2 מיליון. אז זה קצת השתנה. אז יש שכונה של גבעת זאב, אנחנו כבר מערבה, הכיוון. אם נראה את הרדאר, להר הדר, תראו, אתם תסתכלו בעצמכם, הנה, אני רואה. מי שמסתכל יכול לחפש את הרדאר בהר הדר. זה לא המגדל הזה כאן, ממול? יפה, יפה. מאחורי מבשרת, כן, מבשרת, אבל אני לא בטוח ב-100%. אני לא בטוח ב-100%, אבל אנחנו ננסה לראות, זה או זה, או טיפה יותר. זה רכס חלילי. כן, בדיוק. בדיוק, בדיוק. אז בואו נלך לסגולה, בואו נלך לסגולה רגע. אוקיי, אני ממשיך טיפה, אנחנו עושים את הכללית ונלך טיפה, נמשיך לשוק נכון. עוברים יותר שמואל, אנחנו מגיעים לגבעון. גבעון החדשה, מצאו פה את הכפר ג'יב, בהקשר של המיקום של שמואל הנביא, כן? גבעון החדשה, כולם רואים את הכביש שחוצה את גבעת זה, את הכביש מהר שמואל לכיוון נכון? זה הכביש הזה. משמאל, באמצע יש מין יישוב כזה, רואים אותו? שמאל ומימין, כן, בדיוק. ותשימו לב שיש גדר, זה גדר המערכת. זה גדר המערכת. גדר המערכת שחוצה ממזרח ומשאירה את גבעון החדשה בתוך המערכת הזאת, וממשיכים את הכל גבעת זאב, כן, מימין זה כבר פלסטין אגב. כשנגיע לכיוון היישוב שאנחנו נמצאים בו, כשנגיע בכמה מילים לדבר על הקרב ממש בגדול, אנחנו נראה שהם נשארו פה 15 משפחות, עוד משפחות של בדואים, בעצם נשארו חפים, וכל השאר החברים שהם שחוץ, והגדר ממש, בואו נלך קצת שחוץ, בואו נלך שחוץ, אני חושב שהם לא שמחים, הם מאושרים. תראו אותם, ראיתם אותם, דברו איתם, אפשר לדבר איתם. הם 15 משפחות, הם חיים פה. מותר להם להסתובב באזור הזה, יותר לירושלים. לא, ממש לא. הנה הכפר הביזנטי מתחתנו ממש. ממש, הכפר הביזנטי מתחתנו. תשימו לב,
סליחה. תשימו לב שאנחנו הולכים ובונים, ורוצים לבנות איזה מקום מוגן, אז אנחנו, יש כאלה שישימו אגמים, ויעשו את זה עם מצלמות היום, אבל כשאנחנו הולכים לתקופה של, של הנוצרים והצלבנים יותר, אז מה הם עושים פה? אז זה מעניין, אנחנו גם נשאיר את נושא לשיחה למטה, אבל זה קשור לחציבה של הסלעים האלה. ועוד משהו מאוד חשוב, זה הגשר, תשימו לב, 2,000 שנה אחרי, עדיין צריכים לעבור בגשר ממקום למקום בגלל החציבה הרצינית, שהם חצו ועשו פה בעצם מבצר. וזה מעניין, כי המבצר הזה שאנחנו בעצם עלינו עליו, נכנסנו בפנים והגענו למסגד. אז מי בנה על מי? מי היה ראשון, מי היה שני, מי היה שלישי? מי שתמיד עושה את זה. מתי אנחנו נדע את זה שנגיע לקבר? המקום הכי נמוך זה בעצם המקום הראשון שהיה, והמקום השני זה באמת הנוצרים, אחרי זה המוסלמים. הכי למעלה, עוד פעם, בהיסטוריה של המוסלמים זה דפוס. אפשר לראות את זה על כל המקומות בירושלים. לקחת מקום קדוש למישהו אחר ולהפוך אותו לקדוש לעצמך, זה שיטה שהיא... תקופת הסלע. לא רק בירושלים. הסלע הכי בולט. לא רק בירושלים, בכל מקום. בכל מקום, לא רק בירושלים. לא, אנחנו מדברים איפה שאנחנו נמצאים. אגב, על כיפת הסלע, באמת במשפט, מישהו אמר לי שגם אגוז, אגוז, שיש בפנים את הפרי, יש לו אגוז שהוא לא חשוב. הוא לא חשוב, אבל בשביל להגיע לפרי אתה צריך להוריד את האגוז, והאגוז שומר על הפרי. זה חומר למחשבה. יאללה, בואו נמשיך. בואו נמשיך, ובעצם הגענו למעלה, אגב, משפט אחרון, למעלה בצפון. מחסום קלנדיה. יש פה שתי מחסומים, יש פה מחסום אחד. מחסום גבעת זאב, שבעצם פלסטינים נכנסים באופן קבוע בעיקר לעבודה, זה ממש בתחנת דלק של גבעת זאב, ויש את קלנדיה שהוא אחרי כלא עופר, הוא גם, ורמאללה מאחורה, מי ששם לב. רגע, ומה זה מצדים? יש פה כביש שמפריד, כביש נחש שמפריד בין היישוב הימני ליישוב השמאלי, שני יישובים גדולים. ארם, הימני נראה יותר פותח. הימני יש יותר בניינים... ההוא שמה, כן, זה יישוב... ארם. זה ארם והשמאלי זה רמאללה? כן. זה איפה רמאללה? לא, זה רמאללה. לא, זה. זה איפה אתרות, נווה יעקב? לא, שמה למעלה, שימו לב, שמה למעלה, ילדים זיהו את זה ישר, זה יישוב פסגות. זה פסגות. זה לא רמאללה, רמאללה זה מה שמימינו. זה רמאללה. לא, משמאלו. זה גם לא רמאללה, זה אמירה. מה זה פה, היישוב פה? מתחת הפסגות, מה זה? כאן, הכי קרוב אלינו, ביר נבאללה. ואחריו הבניינים... הכי קרוב אלינו זה ביר נבאללה, צד שמאל זה אלג'יפ, כאן התל, אחרי זה ביר נבאללה, הבתים הגבוהים זה ארם. אחרי זה כפר עקב מתחת לפסגות, למטה, ועד אל בירה, ומשמאל רמאללה. מצוין, איזה נקודות. זה הבית הזה. זה נקרא לזה ארם, לבניינים הגבוהים. זה כמו שיש אזור הבניינים הגדולים. אף אחד לא יודע איפה זה רמה. ואף אחד לא יודע איפה זה שאול, אני לך גבעת שאול. ארם. Thank you.
התיק הזה? זה על הגבעה הגבוהה, זה בסגור, ורחב יעקב, ו...